panikledi. בשביל מה הוא צריך טיל לטווח של 6,000 קילומטר? איזה אויב יש לו בטווח של 6,000 קילומטר? לכן צריך לראות את ההליך המסוכן הזה, וצריך להתריע עליו לפני האמריקנים כבר עכשיו, לא לחכות עם העניין. מרוץ חימוש במזרח התיכון, טורקיה חושפת הערב טיל בליסטי חדש מתוצרתה לטווח של אלפי קילומטרים. עמיחי שטיין, אז חוץ מתצוגת התכלית הזאת, האיתות הוא גם לישראל? כנראה, זה נועד גם לעיניים הישראליות. אז נגיד ככה, טורקיה בשנים האחרונות מאיצה את פיתוח הטילים לטווחים יותר קצרים, כלומר, עד 2,000 קילומטרים, זה אנחנו רואים, ראינו גם ניסויי טילים כאלה, זה מה שראינו. היום טורקיה חושפת בפעם הראשונה טיל בליסטי בין יבשתי, לטווח של 6,000 קילומטרים, זה פעם ראשונה שטורקיה חושפת את הטיל הזה, אנחנו רואים את התמונות כרגע על המסך, זה למעשה באמת עליית מדרגה משמעותית מבחינת היכולות הטורקיות, וצריך לומר, כל הסיפור הזה של תעשיית הטילים, זה גם הפקת לקחים ממה שהם רואים שישראל עושה מול איראן. הם רואים שהיכולת האיראנית להרתיע את ישראל, זה באמצעות הטילים הבליסטיים, ולכן טורקיה מפתחת את התעשייה הזאת, היא מגבירה את קצב הייצור, ארדואן רואה את זה כמשהו שצריך להפוך את טורקיה למעצמה בו, ולכן היום באמת החשיפה הזאת המאוד מדהימה של טיל לטווח 6,000 קילומטרים, צריך לומר, לא ראינו ניסוי שלו, לא ראינו הוכחה, אבל טורקיה כאמור אומרת בפעם הראשונה וחושפת תמונות, זה טיל בליסטי בין יבשתי, 6,000 קילומטרים, תעשיית הטילים...